פרשי זו שלושה ספרי תורס והאחרונה זה פסח שקוראים פרשי חודש. חודש זה לכם חודש קודשים, איש נהו לכם בחודש השונו. הפשט בפוסוק יש פה מה שקורא מליק שני פירושים, מה זה החודש הזה לכם חודש קודשים. אומר רש"י פשט שהחוי זה פשט הלבונה, שברוך הראה לו למשה רבנו את הלבונה, כזה ראה וקדש, וזה פה הבזדין צריך לקבוע, הבזדין צריך לקבוע את מתי זה ראש חודש, שברוך מסר את הדיני ראש חודש לבזדין הגדול בירושלים. זה דבר מאוד מעניין, מה שאנחנו כעיס אתה לא מורגלים, יש לנו לוח בדיוק קובע, אנחנו יודעים מההתחלה בדיוק מתי זה ראש חודש, מתי זה יום טוב, לא צריכים פה, יכולים לעשות כבר תכנונים מראש מתי, מתי יום טוב, מתי זה פסח, אבל בזמן זה מצב לא מתוקן, זה בגלל הצורס הגולוס, אז מתבטל את הסנהדרין ואת ישראל ממילא קבעו הילה לשני, קבעו את הלוח, אבל זה לא ראש חודש העניין, עיקר העניין הוא שבית נגוד בירושלים, והם יקבעו מתי זה ראש חודש, וגם הם יקבעו אם יש, אם יש, אם יש, שלא עובר, אז לא יהיה מעובר, לא יודעים מראש את זה, כל מיני סיבות הם יקבעו. מה התורה רוצה דווקא שבית נגוד יקבע את זה, כי שבור רוצה שכל עם ישראל יהיה כפוף לראות מה בית נגוד, מה בית נגוד יראה. הבזן הגודל צריך להיות לשוירה שאין צריך להיות בלשקס הגוזיס, שם, שם, שם צריך להיות. כשהיה גלות לשקס הגוזיס כבר לא היה, אז גלו כל מיני מקומות וגלו את זה עד שבסוף הדבר שנתבטא לגמרי. אבל בשוירה שאין הוא דווקא במוקם הקדוש, יותר מזה חזל אומרים שיש שעה שעתך גדול שאפשר לקרוא אפילו בחוץ לאורץ, אבל בזמן שיש תמיד חכום מיית ישראל, אסור לקרוא בחוץ לאורץ, צריך לדווקא מיית ישראל, ובוודאי שדווקא במוקם הקדוש, ומילא פה אנחנו עומדים פה לפני המוקם המקדוש, שמעבר לקרבונוס, מה שיש במוקם המקדוש, יש גם הסנהדרין הגדול מישקס הגוזיס, ושאז אנחנו פה עולים לרבי, זה גם הכנה למקום של הסנהדרין הגדול, ומתלשם לקרוב שנזכה לבינים בסמיק, דורש גם נזכה לשיעור של צילניק ובשוינו, רצינו להתחיל לשיעור סנהדרין כמו שצריך, ונבאר את השויפטים הראשונים שעושים הכל הפוך מלתר, ונזכה באמס לסנהדרין, שיעור של צילניק ושיעור, ונתחיל להוסר ממנו יוגן לנוח, עד לסיר דיוק לנוח מעם ישראל. אמן.